I mean, have you achieved your aims? No, we haven't achieved our aims yet, because one of them is denazification. This means the prohibition of all kinds of neo-Nazi movements. ממליץ לכולם להקדיש שעתיים מזמנם. הרעיון של ולדימיר פוטין לטאקר קרלסון זה רעיון מאלף, ואתה יודע, מכרו לנו בתקשורת את פוטין כאיזה פסיכופת, חולה רוח, ירד מהפסים וכן הלאה. אני חושב שמדובר במדינאי ובמנהיג עם שיעור קומה מרשים, אדם מבריק. רשימת הליכוד מתמודדת, ארז תדמור, הורשע בגנבת פריטי אמל"ח, נידון ל-45 ימי מחבוש ו-4 חודשי מאסר על תנאי. השמאל הקים את המדינה והשאיר אותה דפוקה. הילדים שלהם כבר לא משרתים בגולני, או במג"ב, או בגבעתי, קצת עדיין כן, אבל הילדים שלהם מנצלים את הצבא כדי להתקמפן. נניח מלבד נתניהו מסוגל לנהל שיחה אינטלקטואלית של שעתיים על היסטוריה, על גיאו-אסטרטגיה, על כלכלה עולמית וכן הלאה. אם נחבר את זה לאהוד ברק, הקונטרסט בין האופן השקול שבו מוצג פוטין, שהוצג כפסיכופת, האופן השקול והמאופק, הדרך הדיפלומטית שבה הוא שותל את האיומים שלו, שפה כוחנית, בצורה דיפלומטית ומעודנת, לעומת הפסיכופת הזה, אהוד ברק, פשוט פסיכופת, אני מסתכל על זה, אנשים לא רואים שמדובר באדם שאני באמת מסופק מה בריאותו הנפשית. זה אדם תוכן כאוס על מלא, שגם במהות מנסה להבהיר את קונטרסט בין הצורה המאופקת והמרומזת שבה אדם חזק ומיושב בדעתו כמו פוטין מדבר, לבין הפסיכופת על טריפ הזה, הצורה שבה הוא מדבר, זה קונטרסט מדהים.